ערב טוב לתלמידי הישיבה ולבוגרים הצופים בנו בבית. ברשות ראש הישיבה רב שבתאי רפופורט ופרופסור אלי מרצבך, שהם באו גם בגלל שהם אוהבים את הישיבה, אבל בעיקר מפני שהם מוקירים והם מכבדים מאוד את זכרו של ראש הישיבה, זיכרונו לברכה, הרב נחום רבינוביץ'. אנחנו החלטנו בתחילת השנה לקיים 3 ימי עיון במשך השנה לזכרו, בשלושה תחומים שהיו קרובים אליו מאוד. היום העיון הראשון היה בפרשנות הרמב״ם, תחום שהרב השקיע בו רבות. היום עיון היום יעסוק בתורה ומדע, שהיה קרוב מאוד לליבו של ראש הישיבה. ביום העיון השלישי, לקראת פסח, בעזרת השם, יעסוק בנושא חינוך ורבנות, שגם כן היו קרובים מאוד לליבו של הרב. אנחנו מתחילים עכשיו את החלק השני של יום העיון. בחלק הראשון שמעו 3 שיעורים, הרב אלישע אבינר, ששמעתם אותו גם בישיבה וגם הצופים בבית, הרב צבי הבר, ששמעו אותו הצופים בבית, ובוגר הישיבה, הדוקטור אריאל פורסטנברג, שגם אותו שמעו גם בישיבה וגם הצופים בבית. אנחנו עכשיו ניגשים לחלק השני, שיכלול 2 שיעורים, שיעור של ראש הישיבה הרב שלט, שיעור של הרב שבתאי רפופורט, ופאנל שינחה אותו הרב אלישע אבינר, בהשתתפות הרב שלט, ראש הישיבה, הרב רפופורט ופרופסור אלי מרצבך. אני מקווה שכולנו נחכים ונעשיר מהערב החשוב הזה. במקום לדבר על הרב רבינוביץ' זצ"ל, ראש הישיבה, אני רוצה לקרוא כמה פסקאות ממאמרו המרשים בספר במסילות בלבבם, תורה ומדע, שותפות או ניגוד. המאמר הזה ממש עוסק בכל השאלות של תורה ומדע, הוא יסודי מאוד, בהיר מאוד ומקיף, ואני ממליץ לכולם ללמוד אותו. הספר במסילות בלבבם, שהמהדורה הראשונה שלו אזלה, יוצא בקרוב לדפוס במהדורה שנייה על ידי הוצאת בעליות. אם מישהו מהבוגרים רוצה לכתוב שם הנצחה או הקדשה, הוא יכול לפנות להנהלת הישיבה. אני רוצה לקרוא מהמאמר שאמרנו קודם. היו כאלה אשר פנו עורף לכל ההתפתחויות המפתיעות של מדעי הטבע, שהעידן המודרני בו החל לפני 300 שנה, וניסו להיסגר בתוך מבצר מדומה שבו ישמרו על המסורת העתיקה בלי להתחשב כלל בעולם החדש. מאידך, היו רבים שברחו מן המקלט בחושבם שהאמת היא בחוץ, ואי אפשר למדע החדש לדור בכפיפה אחת עם התורה הישנה. חיפוש האמת התורה נראה להם כסותר נאמנות למורשת אבות. הללו ניתקו את עצמם מן המדע, והללו מן היהדות, ושניהם טעו טעות מרה. ביסוס החברה לא ייתכן בלי טיפוח המדע והטכנולוגיה. אין צריך לומר שעזיבת היהדות והפרת הברית לא תיתכנה ולא תעננה על הדעת. בית ישראל היו לא יהיה ככל הגויים. הייתכן שהמאבד עצמו לדעת יחיה? ברם, אם תורה ומדע באמת שני עולמות נפרדים הם ולא ניתן, בוודאי יש הרבה סוברים כן משני המחנות שדיברנו עליהם, אילו הייתה האמת עמהם, חלילה היה עלינו להודות כי אחריתם של ישראל מי ישורנה, הואיל ואין תקווה לבנות חברה פוריה בלא המדע המודרני, והרי החברה שלנו צריכה לממש ולהגשים את חזון מלכות שמיים עלי אדמות.
אבל האומנם מנוגדים הם שני תחומים אלה, התורה והמדע? מובן שלכל המדעים יש שיטות ועקרונות משלהם, אבל שני עקרונות חשובים ביותר, וכפי שנראה, שניהם יסודיים מאוד גם בתורה. האחד הוא השכל הביקורתי. אמונה איתנה בכוח השכל הביקורתי, להציע מערכות מחשבה מתאימות. העיקרון השני, עיקרון האחדות של היקום. שני עקרונות אלה של המדע המודרני, האם הם סותרים את התורה? על האחדות אין צורך לדבר. הרי עוד הרבה לפני המדע המודרני, כל ילד יהודי למד שמע ישראל, השם אלוהינו, השם אחד. רעיון האחדות הבורא משתקף ברעיון אחדות הבריאה כולה. ולכן העיקרון הזה אין ספק שהוא עיקרון תורני. אשר לתפקיד השכל הביקורתי ויכולתו. הנביא אומר, לכן גלה עמי בלי דעת. דעת היא הרבה יותר מהוראות מעשיות. חכם עדיף מנביא. הוויכוח התלמודי מאז יסודו ועד היום כל כולו בנוי על השכל הביקורתי, שהוא העמוד שעליו נשען המדע. היהודי סומך על השכל והכוחו להתקרב לאמת בכל מקצועות החקירה. השם ברא את האדם ונתן בו שכל להבין ולהשכיל. לפי הרמב״ם, השכל הזה הוא צלם אלוקים שבאדם. ולא עוד, אלא שמפורש בתלמוד, למה לקרא סברה. הסברה השכלית יסודית מאוד בלימוד התורה. ואם כן, אם שניהם משתמשים בכלי היגיון וביקורת, ושניהם עוסקים באחדות הבריאה, עלינו לדעת שהאמונה, הבסיס של האמונה, לא שייך כלל לכלי ההיגיון והביקורת שחוקר בהם המדען. מי יודע אם מגלה אדם אי פעם את תכלית החיים? בלי אמונה איתנה בתכלית החיים, עלול האדם לאבד את אחיזתו בעולם. זה שאמר המשורר האלוהי, דרך אמונה בחרתי, משפטיך שיוויתי. קבלת הנחות יסוד, עקרונות האמונה, הכרחיים הם לכל אדם השואף לפעול בעולם המדע. חלילה, אם אדם מסתפק לרגע, אם יש לעולם מנהיג, למה לא חיים? טוב לו שלא נברא מי שנברא. מי שיש לו עין לראות את הנעשה בעולם, חייב להגיע לקביעה בביטחון עצמי אמיץ, הם כאלוהינו. וכך הרב ממשיך ומפרט את היחס בין המדע המודרני לבין י"ג עקרונות האמונה, ומוכיח שלא תיתכן סתירה ביניהם. הדברים הללו שמפורטים באריכות במאמר הזה שהמלצתי לקרוא אותו, הם היו בשביל הרב לא רק תיאוריה, הם היו דרך חיים. הרב האמין בכוח השכל הביקורתי, אבל הרב האמין אמונה שלמה ועמוקה ומלאה בבורא ובתורה מן השמיים. והוא לא ראה, לא רק שהוא לא ראה באמונות האלה כל סתירה, הוא ראה בהם הכרח. הכרח הוא לאדם להאמין בבורא. הוא כותב במקום אחד במאמר שהוא לא יעלה על הדעת אדם שלא מאמין בבורא. האמונה בבורא והכוח השכל הביקורתי כלל לא סתרו את אורח החיים של הרב. כלומר, זה לא רק מאמר שהוא כתב, אלה היו חייו. הוא כל רגע האמין בהשם, ובמקביל הוא האמין בכוח השכל, התבונה הביקורתית של האדם. וכך הוא חינך גם בישיבה, וכל מי ששמע אותו וקרא את דבריו יודע
את הצירוף של שני הדברים האלה יחד. האמונה העמוקה בבורא עולם, ובעקבותיו ב-13 העיקרים של הרמב״ם, שבהם הוא עוסק בהמשך המאמר, והידיעה על הכוח של צלם אלוקים שבאדם, זהו כוח השכל הביקורתי שהביא להישגים העצומים של המדע, שאנחנו רוצים להיות שותפים בהם, ולא נסוגים מהם, אלא שותפים בהם. אני רוצה להזמין לשיעור הראשון במסגרת החלק השני של יום העיון, את ראש הישיבה הרב שלת בנושא היבטים אמוניים במתמטיקה.